סמי, רציתי לעשות לך איזשהו סרט הדגמה קצר רק על תהליך הכיול. כמו שאתה רואה, זרם פה עומד על 2 אמפר בערך. אני אקייל אותו רק שנייה אחת, נגעו לי פה בכיוונים. אוקיי, כמו שאתה רואה, הזרם עומד על 2 אמפר. אוקיי, הנה זה המעגל פה, כמובן מאוורר, חוזר את הגז. פה אתה יכול לראות את המכל, פה תוכל לראות בעצם את קצב הפעפוע בשביל 2 אמפר. אוקיי, הוא די נמוך, אבל בהחלט קיים ודי יציב גם. אוקיי, ואני אנסה לצלם לך את המים. כמו שאתה רואה הם די חלביים, לעומת כאן שזה די צלול. אפשר לראות פה את החלביות. כמו שאתה רואה עדיין קיים לכלוך כתום על המוטות בחלק העליון. אוקיי, אני אתן לך תמונה של הבבלר בזווית. אוקיי, כמו שאתה רואה אפשר לראות את הבבלר מפעפע. ניסיתי למדוד את כמות הגז כמו שביקשת, אבל אנחנו בקצב הזה רחוקים מליטר בדקה. אבל אני מניח שבסוף התהליך אנחנו עוד נספיק להגיע לזה. אוקיי. הנה שוב פעם הכרטיס מקרוב. כמו שאתה רואה הכרטיס, הנה זה המיקרו בקר, הג'וק המרכזי פה. אוקיי, יש פה 6-7 מוספטים וממסרים והגבלות זרם. כל מגדל אלומיניום כזה זה הגבלת זרם אחרת. פה יש את הצופר שמתריע לי על סיום התהליך. אוקיי, זה הכרטיס הקטן, זה הכיול תדרים. פה בעצם אנחנו מקיילים את התדר בדיוק כמו בסכמות שראית. אוקיי, זה הסליל ששלחת לי של הפריט. כמו שאתה רואה ליפפתי עליו ואני משתמש בו בטור למעגל. מאוורר פיזור, וכמובן ספק זרם מיוצב. שוב פעם תמונות של הבבלר. אוקיי, סמי, אני אמשיך להראות לך סרטים. להתראות.